לחולדה שתפסנו. החולדה נתפסה בתוך הפח, הייתה בפנים, ניסתה לברוח, ללא הצלחה. זהו, אם אתם צריכים הדברה לחולדות, טיפול בחולדות, טיפול מונע, אנחנו עושים את זה עכשיו. מי מונע? זהו, אם כבר לא תהיה איתנו, כמו שנראה לי כבר הרגתי אותה עם הרגל. אבל הנה, היא עוד נושמת, נושמת. לא עוד הרבה זמן. חבר'ה, צלצלו אלינו, 0523-515-382. תודה רבה ושבת שלום לכולם.